אני מודה ומתוודה, הופתעתי לשמוע על כך שהם מציעים הצעת חוק רישום פלילי על עבירת טרור. לא ידעתי שאין דבר כזה כמו. לא ידעתי. חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו מהליכוד, בוקר טוב לך. בוקר אור גדי. מה זאת אומרת? מה זה... זאת אומרת, אחרי שהוא משתחרר מהכלא, ביצע עבירה ביטחונית, יכול לקבל לכל מקום עבודה, לא ידעו לו שום דבר, כי הוא ביצע בסך הכל עבירת טרור. מה שקורה בהצעת החוק שלי שעברה אתמול בקריאה טרומית, אני אקדים ואומר, אנחנו עוסקים עכשיו בחוק למאבק בטרור. כל החוקים גם שקיימים היום הם בעצם באים ומסמנים ארגוני טרור, כי ארגוני טרור מבדלים אותם מארגוני פשיעה למשל. לגבי הפרט, לגבי טרוריסט, והמון פעמים אנחנו רואים שזו קריירה טרוריסטית שמתחילה מעבירות קטנות יותר, קטנות, כן, זריקת אבנים לפעמים ולפעמים בקבוקי תבערה ומסלימה ומגיעה לפעילות טרור שהיא ענפה לאורך השנים. אין סימון של עבריין טרור. זאת אומרת שאם אתה רוצה לקבל רקורד של פשיעה, אתה תמיד תקבל את הרשפי של העבריין, את הרישום הפלילי, אבל לגבי סימון עבירות ביטחוניות כעבירות ביטחוניות, שזה יהיה ברור, זה יכולה להיות עבירה פלילית במובן הזה שמישהו נגיד רצח, אבל היא לא תסומן כעבירה ביטחונית. ולכן החוק שלי בעצם אומר שבית המשפט יחליט מהי עבירה ביטחונית, והאם אותו בן אדם הוא אכן מוגדר כטרוריסט, בית המשפט יבצע את ההגדרה, אבל הרישום הוא יהיה תחת רישום פלילי, אבל של עבירה ביטחונית. זאת אומרת שהגופים... אבל נדמה שמה שיותר חמור זה עבירה טרור, כמובן, שאתה רושם את זה כן, כרישום ברור. של עבירה פלילית, זה נשמע כאילו אתה אפילו מקטין את עוצמת ה... לא, זה ברור. כשמדברים על עבירה פלילית זה נגד המדינה, אבל במובן הזה מחמירים והעבירה תסומן כעבירת טרור. ולכן זה ייתן נורות עזרה לגבי כל אדם, לגבי הרקורד שלו לטוב ולרע, וגם אם הוא שילם את חובו לחברה, בהרבה מאוד מקרים כשאנחנו מדברים על עבריינים אנחנו מדברים על שיקום במובן של פשיעה אידיאולוגית, זה פחות קיים. אנחנו רואים את התופעה של אלה שחוזרים, אלה שמשתחררים בגין עבירות טרור בעסקה כזו או אחרת, הם חוזרים ומבצעים פעולות, וראינו כמה מהם היו מעורבים, ושילמנו מחיר יקר על כך. נכון, זה בהחלט עבירות שהן חוזרות, ולכן חשוב שירשם במרשם הפלילי באופן ברור, כי עבירה היא מעשה טרור. ואז זה יבדל אותם, זה יהווה תמרור עזרה לכל מי שבודק, כלומר אנשים, אני לא מדברת כבר רק על מקום עבודה מסוים או רישיון נשק, על הרבה מאוד דברים אחרים, גם יאפשר לכוחות הביטחון לבצע עבודתם כשהדברים הללו בולטים לעין, וזה גם חשוב להרתעה וללחימה בטרור. כשאנחנו מדברים על גישה עולמית שהיום כל מי ששופך דם נקיים אנחנו חייבים ללכת ולהילחם בו עד חורמה, אנחנו רואים את הטרור הברברי מבית מדרשו של דאש, של עריפת ראשים ושריפת אדם, ולכן חברה צריכה להגן על עצמה ולהישמר ולשמור את חיי אזרחיה, ולכן רישום פלילי של אדם בישראל נוכל לראות מענה לשאלה של האם אתה לנו או לצרינו, האם אתה טרוריסט או לא טרוריסט לגבי אותו אדם. ומה עושים להבדיל, אני יודע שישימו אותי עכשיו שכביכול וזה, אבל אני שואל, אבל יש כאלה שגם מסיתים נגדנו, אלה שעוסקים בהסתה נגדנו, מה קורה איתם, וישנם גם כאלה שיושבים גם אצלנו, מה לעשות בבית הנבחרים שלנו ומסיתים נגדנו? גדי, זאת שאלה מצוינת, אני חוזרת מכנס על אנטישמיות בברלין, ואחד הדברים, המאבק באנטישמיות, עם הקנצלרית, ואני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שעלה שם בצורה מאוד מאוד חזקה, שברור שהסתה באינטרנט היא סוג של אנטישמיות, יש הרבה מאוד מופעים של אנטישמיות, היא הולכת ומחמירה, וכך מתייחסים אליה גם פרלמנטרים בעולם. ולכן אני חושבת שאלה שמסיתים נגדנו במובן הזה שחותרים תחת זכותה של המדינה היהודית להתקיים, צריך קודם כל להצביע עליהם, להגדיר אותם, ולהחזיר, להשיב מלחמה שערה. לא לעבור על זה לסדר היום, זה בהחלט סוג של מאבק שאנחנו חייבים לנהל אותו. זה לא תחת הקטגוריה של החוק שלי, אבל אם יש כאן עבירה שהיא באמת ביטחונית, והיא מוגדרת כטרור, אם בית המשפט יגדיר אותה כטרור, אז היא טרור, וכך יצטרכו להתייחס עליה, וזה יבוא לידי ביטוי גם ברישום. אז כאמור, אז הנה הצעת החוק הזו, הצעת החוק הזו עברה בקריאה טרומית. חברת הכנסת דוקטור, אגב, גם בתמיכת האופוזיציה, המחנה הציוני תמך בהצעת החוק.